מטומטם, התחלנו סרטון, בוא! טוב. שלום, אני אסף. אני דוב, פתחנו ערוץ יוטיוב. לייקים. נו, סאבים, תצפו, ערוץ מצחיק. תנו לייקים וסאבים, אנחנו נעשה הרבה אתגרים, נעשה אפילו לפעמים גיימינג. ואם אתם רוצים שנעשה משהו, תנו בתגובות. בקיצור, אז אנחנו נעשה גיימינג ולפעמים גם צחוקים. ספן אותי בצורת ישיבה שלך. עזוב את הדובונים, יא שמן! מה רוצה קטנים לך את הדובונים? זהו, עצרתי. יאללה. מה אתה גונב דובונים מילד, יא שמן?